אוי רבי רבי תן לי כיוון, אוי רבי רבי תן לי תיקון, אוי רבי רבי תן לי כיוון, אוי רבי רבי תן לי תיקון, אוי רבי רבי עולם של גלגול, אוי רבי רבי עולם של בלבול. אצלנו זה מינה קבוע כל שנה לטוס לאומן לראש השנה, נוסעים בטרמפים, נוסעים לטרמינל, כל אחד שני תפרן וגם אני כנל, מחפש את הדרכון שלא נגמר התוקף, פתאום אחד עם עגלה אותי עוקף, מתקדמים, מתקדמים, מתקדמים אל הצדיק, חם פה במטוס, המצב כל כך מחניק, רבנו מתקן את כל הנשמות, זה שווה כל כאב ראש, זה עיכובים של שעות, העיקר זה להיות תמיד בשמחה, לא להיכנס לעצבות ולא מראה שחורה, יורדים מהמטוס גמורים מכל כיוון, נוסעים אל הצדיק שייתן את התיקון, בוא תיסע איתי לאומן, בוא תראה איך הצדיק את הנשמה מחטא. אוי רבי רבי תן לי כיוון, אוי רבי רבי תן לי תיקון, אוי רבי רבי תן לי כיוון, אוי רבי רבי תן לי תיקון. אז אחי תפוס כרטיס, תעלה על המטוס ותשאיר בקול, אבא נהיה תידוס, שטריימל, זברה, ג'ינס וחרמונית, נוסעים אל הצדיק שיעלה משול תחתית, אורות ותיקונים זה מה שמקבלים, תאכל סטלה דקדושה ותעוף על החיים, אבל קבל פרופורציה בין טוב לרע, אני רוצה את הטוב, כן זו המטרה, תלך לטבול במעיינות, תצא להתבודד ותשק ביערות, תצעק בקול גדול, תריד את העולם, רבנו איש הפלא והאור שלו קיים. אוי רבי, תן לי כיוון, הראש השנה שלי זה כמו פצצת אטום, ואת הסערה הזאת אי אפשר לבלום, ומי שחי בסרט זה מפוצץ אותו בפום, אז יאללה חברי כולם לרקוד עכשיו לקום! איי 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 אי